כאן באולפן חבר הכנסת מוטי יוגב, חבר בוועדת חוץ וביטחון של הכנסת, הבית היהודי, שלום לך. שלום. אור ישראלי, כתבנו שלום גם לך. חבר הכנסת יואב קיש, ליכוד, שלום גם לך. גם חבר ועדת חוץ וביטחון. אנחנו עוד מעט נהיה ביש עתיד, אנחנו נשמע את הדברים של חבר הכנסת יאיר לפיד, שכבר שמענו אותו תוקף את התנהלות הקבינט בתקופת צוק איתן, בתקופה שבה הוא היה חבר בוועדה הזאת. אור, נתחיל איתך. צריך לומר, מחר בשעה 4 יותר לפרסום דוח המנהרות, אחד הדוחות הנפיצים במסגרת. אתה מחזיק בידך, יואב קיש, את הדוח, כן. אבל אנחנו לא יכולים להגיד כלום למרבה הצער, משום שיש אמברגו, ואנחנו לא נפר את האמברגו. אנחנו לא, אולי הוא יפר, כמו שכבר עשו את זה, הפרו אותו מספר פעמים, אני לא יודע כבר מה נשאר מהדוח הזה שיפורסם ולא נאמר ממנו, הרבה חלקים כבר דלפו, אבל נתחיל בזה שהיום באמת פלסטינים ירו פצצת מרגמה שנפלה בעוטף עזה בשטחים פתוחים, וכתגובה חיל האוויר, עד ממש הדקות האחרונות לפחות, הוא הפציץ שם במרכז הרצועה, גם באזור רפיח, מוצבים של חמאס וגם של הג'יהאד האיסלאמי. כן. חמאס, ג'יהאד האיסלאמי קצת, ובעיקר ממש לאורך כל הרצועה, מרכז הרצועה, נוסירת, רפיח, גם בתלהיה קצת. זה התמונה שאנחנו מקבלים. כן, חבר הכנסת קיש, יש לך מידע באשר ליעדים שהותקפו ברצועת עזה? אני יכול להגיד דבר אחד, שאם פעם היו תוקפים גבעות חול, העניין הזה נפסק. מה תקפו? אז מה תקפו היום? אז יעדים ספציפיים שמטרות, לא יודע בדיוק ספציפית מה היום, אבל יש בנק שמוכן בדיוק למקרים כאלה, ולא מדובר בלעשות רעש. מדובר במטרות. נכון שאין כוונה עכשיו לחמם את הגזרה וללכת למהלך של מה שנקרא אימות בעזה, מצד שני לא נעבור בשקט וכל טפטוף יענה בגשם. כן, אבל ברור לחלוטין שברגע שישראל תוקפת, אז חמאס הרבה פעמים מרשה לעצמו להגיב בתגובה לתגובה. אז יכול להיות שהיא תלך להסלמה, אם יהיה להם, אנחנו, מה שנקרא, זה לא עניין שלהם התחילו, אבל לא יכול להיות שהמציאות הזו של טפטוף כזה יעבור פה בשקט או שיתקפו גבוהות חול. את הדבר הזה הפסקנו, משוואה הזו לא נכונה, הכוונה היא בפירוש לפגוע ביעדים מבצעים של החמאס. כן, אגב, השר לשעבר משה יעלון, שר הביטחון לשעבר, בתגובה לכל הרעש התקשורתי לקראת פרסום דוח מבקר המדינה, אומר, אנחנו בכלל ניצחנו במלחמה הזאת, אז אם הם מרשים לעצמם אחרי שנתיים וחצי לתקוף, מה המשמעות של הניצחון? השנתיים וחצי האלה זה השנתיים וחצי הכי שקטות בעזה יותר מעשור. אני מפסיקה אותך, עוברים לי יש עתיד, חוזרים לאולפן. אתה שמעת את הדברים ומאוד התקוממת על הדברים שאומר לפיד בהקשר של צוק איתן. אומר לך שני דברים. דבר ראשון, אם פה חברי כנסת נוספים וגם חבריי יוצאים כבר עם הדוח בפני עצמו, האם מדובר פה במבקר קמפיינר ששולח את הדוח לתקשורת יומיים קודם? נראה לי שיש פה מבקר קמפיינר. זה פרקטיקה של עבודה, הדוח מגיע, ואתה רואה, אנחנו לא מפרסמים, אנחנו נשמעים להם ברגו. מי שמפרסם? מהמעט שיש לי הדוח חסר. אני כחבר ועדת חוץ וביטחון, כחבר ועדת משנה מיוחדת שהוקמה גם לצורך המעקב אחרי המלחמה על ידי דאז יושב ראש הוועדה אלקין, למרות שביקשתי, מעולם לא תשאלו אותי, אני מכיר את המנהרות מאז 99, מיותי ראש מטה אוגדת עזה עד כ-7-8 שנים, עד אחרי ההתנתקות, וגם את ההתפתחות שלהם אחרי זה, גם אני הגשתי למבקר המדינה דוח בעניין זה שמפעת גורמי הפיתוח בצהל נצמדו לתזה אחת ולא פתחו ולא מצאו דברים יותר פשוטים, אלא הלכו לכיוון היקר והלא מצליח. ויחד עם זאת, דבריו של חברי חבר הכנסת יאיר לפיד, שר האוצר לשעבר, בשנים 13-14 באותו שר אוצר, הוא סרס את צהל. פשוט סרס, תקציב הביטחון היה במקום שבו לא היה בשביל להתאמן כנגד איום בלבנון של החיזבאללה, לא היה או היה פחות בשביל האיום האיראני, ואז איראן וחיזבאללה וחמאס תלול מסלול ודאש שהתחיל להתפתח ויהודה ושומרון רשות פלסטינית ולמנהרות פשוט לא נשאר. אז גם לגורמי הפיתוח שרצו לפתח יותר. החלטה עקרונית של שר האוצר לא להקצות כסף לטיפול במנהרות ולתעדף דברים אחרים? שר האוצר לא ידע. שר האוצר שייך לתוכניות הכל דיבורים. הוא לא לקח אחריות על אותה מלחמה. הוא טען שהקבינט הזה נועל מצוין, הוא באמת הוא נועל ככל שאפשר. יחד עם זאת, אני יודע, מינואר 14, היינו בתוך מנהרה. רגע, חבר הכנסת יוגב, אני רוצה לחדד את העניין הזה, אני לא כך מצליחה להבין. אתה טוען שהונחו לפני שר האוצר תוכניות, בין השאר על מנת להתמודד עם איום המנהרות, והוא העדיף נושאים אחרים שהיו חשובים, ולא נשאר כסף למנהרות. לא אמרתי את זה.
לא היה להם הבנה ביש עתיד על האיום הביטחוני ומול מה צהל מתמודד בכל החזיתות. מה זה יש עתיד? הוא היה חבר קבינט, זה לא עניין מפלגתי. כחבר קבינט, וכשסרסו את צהל, את תקציב צהל, והורידו אותו למקומות של אנורקסיה, שצהל לא יתאמן ולא יצטייד ולא יתחמש. אני לא שמעתי לא את שר הביטחון ולא את ראש הממשלה, צועקים גוואלד. נאבקנו על תקציב הביטחון בשנים הללו, ותקציב הביטחון זה פשוט לא הספיק באותם שנים גם כדי להתמודד עם איום המנהרות, אבל זה לא העיקר. העיקר בנושא הוא איום המנהרות ידוע מזה למעלה מ-15 שנה, כ-16 שנה לגבי ציר פילדלפי רפיח. כאשר הגבול הוא עתק לגבול עוטף עזה, היה ברור שגם שם נחפרות מנהרות. המודיעין שלנו כתוצאה מההתנתקות נפל. היום ברוך השם הרבה יותר טוב. למה? הוא אומר בני גנץ היה לנו מודיעין מצוין, אומר את זה גם שר הביטחון לשעבר, טוענים שהיה מודיעין מצוין, שגם היום היו מוכנים לצאת למלחמה עם המודיעין המצוין שהיה להם אז. אני לא רוצה לחלוק על חבריי במערכת הביטחון, ובוודאי לא על רמטכ"ל. גם היום אין לנו מודיעין מצוין, אז היה לנו מודיעין לא טוב. ולכן אני לא תמכתי, או אמרתי לראש הממשלה, בשום פנים ואופן לא להכריע כרגע את החמאס. רק לטפל במנהרות בגזרה צרה, כי לא הולכים למקום שאין מודיעין, היום מצבנו יותר טוב. בניגוד למה שבנט אמר? אינני יודע, בניגוד מה, כי הוא רצה להכריע, אני גם אותו שכנעתי, נדמה לי שזה היה בתשעת הימים של ערב תשעה באב, אמרתי לו, לא זה הזמן, מהיכרותי, גם את הגזרה, גם את המציאות, אינני יודע מה שרי הקבינט ידעו, לא ידעו, זה אינני יודע. מה נאמר בקבינט, אינני יודע. אומר אמיר פרץ, אנחנו כוועדת משנה של מערכת של ועדת חוץ וביטחון, כבר בינואר, אני ידעתי הרבה קודם וכל הזמן ניסיתי להתריע, אבל החל מינואר פברואר, זה הפך לאיום מרכזי. חטיבת גבעתי צה"ל קיבל להיערך לכך, חטיבת גבעת באפריל עשתה השתנות על כך. אפילו השר יואב גלנט, שמותח ביקורת חריפה עכשיו, לא על ראש הממשלה, הוא מותח ביקורת בעיקר על שר הביטחון לשעבר ועל הרמטכ"ל לשעבר, כי הם יעדים שכנראה קל יותר לתקוף אותם. אפילו הוא ידע שיש מנהרות, הרי גלעד שליט נחטף במשמרת שלו. חד משמעית, ואני רוצה להגיד לך, כך שמענו את לפיד מדבר ארוכות, אני לא יודע איך לקרוא לו חוץ ממר זיגזג. מצד אחד, היה מלחמה שנעשתה בקור רוח ובאחריות של ראש הממשלה, ומצד שני, כשל. מצד אחד, על אלאור עזריה, תנו לו חנינה, אבל אל תתערבו הפוליטיקאים. אני לא אוהב את הדיבורים האלה של ההתפלפלויות. כל פעם יש איזה לימינה או שמאלה, שיחליט איפה הוא. כנראה מרוב שהוא חושב שהוא במרכז, הוא עוד לא החליט. אני קראתי את הדוח. אני לא הולך להגיד דברים שאסור להגיד. הנושא המרכזי סביב הדוח, וזה נאמר כבר, אגב, זה... שום דבר לא אסור להגיד. הרי הכל יותר לפרסום מחר, נקבע אמברגו. אז אני אגיד לך כמה דברים שראיתי בדוח שבעיניי. נושא מרכזי, אני חושב דרך אגב, כל התפיסה היא באמת לבוא, אני בא מתרבות של תחקיר ותיקון. ואין לי שום בעיה לקחת את הדבר הזה ולתחקר ולתקן, דרך אגב, הרבה נעשה. כי איפה הבעיה? אז מה לפיד אומר? רגע, לפיד אומר, הצבא עשה את זה. אבל לקחו, לא, גם בפוליטיקה. איפה הבעיה, זה נעשה? הבעיה העיקרית היא בנושא התנהלות הקבינט. למה? עכשיו, זה לא שלא ידעו. גם ראש הממשלה ושר הביטחון, כולם הבינו את משמעות האיום, הצבא נערך, הכל קרה. הקבינט, דרך אגב, 6 דיונים. אני קראתי פה 6 דיונים מתחילת 14 אני לא יודעת אם 6 דיונים, אם זה מספיק, אם זה מעט, אם זה במצא. 6 דיונים לקבינט בנושא עזה, זה הרבה, בתקופה של חצי שנה לפני הלחימה. אז אני שואל אותך אחרת. רגע, אני רוצה להגיד לך עוד דבר אחד. דבר אחד, תשימי לב מה שהיה פה. לוקחים דוח, שאני חושב שהמבקר, עם כל התלונות כלפי המבקר, כנראה באמת רצה לעבוד ולנסות ולתקן. לקחו וישמו, הייתה ועדת המדרור שדיברנו עליה קבינט, אבל מתעלמים מהפיל בחדר. שהפיל בחדר הוא ישמו? כזה, יש שיש קבינט, יש עכשיו מזקץ לקבינט, תקשיבי, שהם נותן להם דיווח בלתי מי? כן, שיש מה? קבינט בלפות. שמדליף, שאי אפשר לתת לו מילה אחת כי אי אפשר לסמוך עליו. אז אני מבקש, יחד עם המסקנות האלה, יהיה ששרי הקבינט, אם יש הדלפה, ילכו למכונת אמת. ואני מבקש בסיטואציה הזו, לראש הממשלה יהיה אימון בפורום הזה. כשהפורום הזה הוא פורום פוליטי, שמנוצל בשביל לתקוף את ראש הממשלה, אז יש פה בעיה. יש פה בעיה. תשמע, הפורום הזה... הוא פורום חוקי. נכון. הוא הסמכות לקבל החלטות. אבל את מתעלמת מהפתרון. אורית, זאת נקודת התורפה. מה שמציג פה חברי יואב קיש, זו נקודת התורפה. כי אנחנו בוועדת המשנה של ועדת חוץ וביטחון, עם ראש הממשלה, הוא דיבר איתנו ביתר פתיחות, והוא אמר, פה אפשר לדבר, והיו שם ממופז, דרך אופר שלח, עבור לאלי ישי וחברים נוספים מכל הקשת, קואליציה ואופוזיציה. אבל הדיון היה ענייני מאוד, היו לנו מספר דיונים, לאורך המלחמה ולפניה. ואני אומר לך שאת המנהרות, אני חשוף עליהם כבר 15 שנה, אבל פיזית נחשפנו להם בינואר. אז מה אתה אומר שהדוח הזה הוא דוח שגוי ביסודו? הדוח הזה הוא דוח חסר,
הוא דוח שאני מבקר את המבקר על כך שהוא לא עשה עבודה מספיק רצינית. לא תשאל ולא לקח תמונה הוליסטית יותר. מה חסר בו? אני מקבל את מסקנותיו, כי במסקנות שצריך לתקן, צריך לתקן בעבודת הקבינט, צריך לתקן בהיערכות צה"ל, צריך לתקן במחקר ופיתוח. איך מתקנים אמון של ראש הממשלה בחברי הקבינט? אני לא מצליחה להבין את זה. יושב שם השר נפתלי בנט, הוא מתקשטש עם ראש הממשלה כבר קדנציה שנייה. אנחנו נשמע אותו אולי בהמשך בישיבת הסיעה שלכם. אבל בנט ביקר את הקבינט תוך כדי מלחמה, אחרי מלחמה, התנהלות לא ראויה, התנהלות לא ראויה שפגעה בסמכות של הקבינט, נקודה. התנהלות לא ראויה של השר בנט שפגעה בסמכות הקבינט. אם הוא הדליף מהקבינט, זה רע מאוד. אז יושב פה מוטי יוגב ואומר שהקבינט לא עובד כמו שצריך. מי עובד לא כמו שצריך? יושב ראש המפלגה שלך. מכיוון שהמלל של הקבינט לא לפניי, יחד עם זאת אני כן, גם בשיחות שהיו לי עם השר נפתלי בנט, שאכן הוא עורר את הצורך, גם אני עוררתי לו בשביל לעורר את הצורך, וגם הוא עורר כנראה, ככל הנראה, את הצורך לטפל במנהרות. שאלת אותו, האם הדלפת מדיוני הקבינט? חס ושלום. אבל אנחנו יודעים שהוא הדליף. זו לא שאלה לגיטימית שאני אשאל, ואני לא יודע אם הוא הדליף. אני לא יודע אם זה הוא, אז בחמור, אבל בכל מקרה, הנושא של הדלפות מהקבינט חייב להיפסק. אין לי מושג ואני לא יודע מי. אני קראתי באופן רחב שכל שרי הקבינט או כל המשתתפי החדר ההוא ילכו לפוליגרף, כי זה לא ייתכן, כי זה אחריותנו לביטחון ישראל. אבל סיפור ההדלפות הוא מגיע, זה ביצה ותרנגולת, וזה שהקבינט, שהוא באמת הגוף שתחתיו פועל צה"ל, שהאחריות עליו לנהל את צה"ל, זה לא אחריות של ראש הממשלה ושר הביטחון, אלא שהקבינט כולו ממודר ממידע רלוונטי. לא, אני אגיד מילת סיכום. אני קראתי את הדוח, ולהגיד שהיה כשל נוראי זה ממש לא. יש דברים שצריך ללמוד ממנו. בטח לא, הערות אישיות לא ראיתי. יש דברים שצריך לתקן, אבל הבעיה האמיתית... מה זה צריך לתקן? עכשיו עומדים על השולחן נושאים בעלי חשיבות עליונה. אני אגיד לך, למשל, הנה אני אסביר לך. הנושא האיראני, דאעש, סיני, האם... אבל הוא דיבר על זה, הוא דיבר על... רגע, אבל אני רוצה לשאול אותך. אתה אומר צריך לתקן, צריך לתקן. אנחנו כבר שנתיים וחצי אחרי צוק איתן. האם אחרי צוק איתן, בכל הנוגע לדאעש מסיני, לפעילות של דאעש מסיני, לפעילות של חמאס מעזה, ואנחנו יודעים מדיווחים של אנשי צבא שחמאס חימש את עצמו והחזיר לעצמו את הכוח, ויש לפחות 15 מנהרות התקפיות שכבר הוא חפר במהלך התקופה הזאת. האם יש תוכנית עבודה חדשה? האם הקבינט נערך? גם בעניין האיראני, גם בעניין אחר. התשובה לזה היא פשוטה. בא המבקר ואומר, הקבינט צריך שיהיה לו נועלי עבודה, שנדע מה בסמכותו. רגע, אני אסיים. ואני אומר לך בצורה הכי ברורה, כשיש קבינט שאתה לא יכול לסמוך על השרים, יש לך בעיה. עכשיו הוא סומך על הקבינט? אני מקווה מאוד שכן, ודרך אגב, העבודה נעשתה, כי ועדת המדרור בדיוק את זה עשתה. אתה חבר ועדת חוץ וביטחון. עכשיו זה היה טוב. את הנושא הזה זה היה חשוב שיעשה. עכשיו ראש הממשלה סומך על חברי הקבינט, זה מה שאתה אומר. לא, אני מאוד מקווה שכן, ואני מקווה שלא נראה משם הדלפות. אני מקווה שכולם הפיקו לקחים, אין בתוך הקבינט ואין מחוץ לו. אין לי ספק בצהל הפיקו לקחים. יש היום לצהל את התקציב הדרוש לו. המודיעין מועמק, כי בלי מודיעין אי אפשר לדעת איך להגיע. השיטות הטכנולוגיות מפותחות. שם עדיין יש נקודת ביקורת חריפה, וטוב שישמע אותה מי שצריך לשמע אותה. יש נקודת ביקורת חריפה על מערכת הביטחון, על שיטות נוספות שהיא חייבת למצות את הניסוי בהם וגם את ההצלחה המבצעית בהם. אבל כולנו מוכנים היום טוב יותר, גם מנטלית, גם להבנה שצריך להכריע את החמאס, וגם ליכולות, מאשר הרצות קטן. בחבל שלוקחים את הדוח הזה לפוליטיקה, את זה צריך להפסיק. אין לי ספק שהפקת הלקחים הזאת נעשתה, היא נעשתה דרך אגב גם לפני ותוך כדי, אלא שהמערכה הייתה אכן מורכבת, ואיך תוקפים את המנהרות הללו, לא היה אז בידינו, לא היה אז בעולם. היום יש בידינו את האמצעים הטובים בעולם, עדיין אנחנו חסרים. היום אנחנו יכולים לחסר את המנהרות? אני לא אכנס. זה לא הזמן ולא המקום. למה לא עושים את זה? עושים את הטוב ביותר שקיים בעולם, ועדיין יש קושי, ועדיין אני חושב שצריך לעשות עוד. חבר הכנסת מוטי יוגב, תודה רבה לך. מי שעושה פוליטיקה מהדוח הזה, זה הפוליטיקאים בעצמם. האמת הצודקת. מי אתה בא בדיוק בטענות? הטעות הגדולה, שבמקום לקחת את הדוח הזה, ופשוט ליישם, וכמו שבאמת חלק עשו, לוקחים את זה לכיוון של פוליטיקה, כאילו עכשיו מישהו צריך לשים אותו למוקד. זה לא הדרך, יש פה דברים שצריך לתקן, חלק תוקנו, אבל בוודאי ובוודאי שהפוליטיקאים צריכים להוריד הילוך מהעניין הזה. כן, עכשיו עוד עניין אחרון שנוגע לוועדה שבראשה עומד חבר הכנסת קיש, רק שנייה אחת תישאר, וזה עניינו של באסל רטס. כן, בתשיעיל השלישי, נכון? אתה מכנס את ועדת הכנסת כדי, לאחר מה, 71 חתימות השגת? כן, לא אני. זה הטריגר, השר אלקין, שעשה. העביר ליושב ראש הכנסת 71 חתימות, הנושא הוא
חוק ההדחה, מימוש חוק ההדחה, הדחתו של חבר הכנסת רטס מכנסת ישראל. השלב הבא זה ועדת הכנסת, צריך רוב של 3/4 מחברי ועדת הכנסת. במידה והרוב הזה יימצא, יגיע להצבעה במליאה, ושם צריך 90 ידיים שיצמחו. כן, למה, לא, למה לא לתת לתהליך הפלילי הרגיל להמשיך? אין בעיה, התהליך הפלילי, המשפטי. אנחנו לא שופטים את רטס בעניין הזה, אבל אני אומר לך דבר אחד, התהליך המשפטי הזה יכול לקחת הרבה זמן, והמשמעות היא שהוא נשאר חבר כנסת עם כל ההטבות, עם שכר, ואם אנחנו חושבים שמקומו זה לא בכנסת ישראל, הגיע הזמן לפרוע. הוועדה שלך דן היום גם בעניינם של עובדי קבלן כאן בכנסת, נכון? אז אנחנו נרחיב בעניין הזה, אתה יכול להגיד משפט אחד, כי אנחנו עכשיו פותחים את הדיון. היה דיון עקרוני, האם יש או אין עובדי קבלן, יש פה עובדים של חברות שירותים, כ-500 עובדים. דרך אגב, עובדי ערוץ הכנסת גם נכנסו לעניין הזה. אתם נמצאים פה, חיים פה, ואתם לא עובדי הכנסת. כן, אבל אנחנו גם לא עובדי קבלן. בסדר. אז אני אומר, זה בדיוק השאלה. ואת הדבר הזה נידונו, הגעתי להסכמה שאנחנו נעביר את זה לדיון מקצועי בוועדת עבודה ורווחה, נקים ועדה משותפת בין ועדת הכנסת לוועדת עבודה ורווחה. מעבר לכך שבכל האירועים, כל העובדים בכנסת, כולל אותם עובדי שירותים, בין אם קוראים להם עובדי קבלן או לא, השתתפו, המקומות שבהם זה יותר רגיש, זה בנושא של השתלמויות ודברים כאלה, ששם החוק והכללים לא מאפשרים את השילוב. יפה שפתחתם את העניין הזה לדיון אחרי כל כך הרבה שנים. חבר הכנסת יואב קיש, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה לך.